לתת את הנשמה ואת הלב, לתת כשאתה אוהב, ואיך מוצאים את ההבדל שבין לקחת ולקבל. עוד תלמד לתת. באמת שעברה והיה לי לא רק מכל הפעילות ומהכל, אני רוצה סיירים שלה גם השנה וגם שלאחרי וכל השנים הבאות. ביי! לגלות סודות בסתר, להתיר את צבח הקשר, כשהלב בך נצבט, מכל חיוך, מכל מבט. קייטנת חברים לרפואה שהנוער מקיים מעשה חסד נפלא, לראות את האור ואת החיוך על פני הילדים החריגים שמגיעים לפה ונהנים מכל דקה, זה ממש מופלא, ואני מקווה שהמפעל הזה ימשיך, וכל הכבוד לנוער, ובעזרתכם אנחנו נמשיך במפעל הזה. אתה נזהר, אתה יודע, וחוץ ממך איש לא שומע, פוסע בין הדקויות. קוראים לי יערה צור, אני בכיתה י"ב, ובשנה הקרובה אני אדריך שנה שלישית, חניכה מקייטנת חברים לרפואה. אני מרגישה בקייטנה הזאת שאני נותנת המון ומקבלת הרבה יותר ממה שאני נותנת. בשביל שהקייטנה הזאת תצא לפועל, הנוער מתגייס כ10 חודשים לפני תחילת הקייטנה. אנחנו לומדים דרך העשייה מהי למידה אמיתית, מהי חוויה ביחד. אנחנו לומדים להיות אחראיים, להוביל, להיות מנהיגים. לתת את הנשמה ואת הלב, לתת כשאתה אוהב. עלויות הקייטנה הן רבות והיא מתבססת על תרומות, אז אנחנו מזמינים אתכם לקחת חלק ולהיות